אנחנו נמצאים בפרשת שלח. פרשת שלח אנחנו לומדים על ביזיון של תלמיד חכם, שביזו את משה רבנו. ידוע, ככה שמעתי סיפור שרבי מוישה פיינשטיין נפטר, היה יהודי שכאב לו מאוד מאוד הראש. זה היה בפורים כידוע בתשס"ב, והיה לו פתאום כאבי ראש לא נורמליים. והוא לא ידע למה זה קורה לו, עשו לו גורל הגר"א, פתחו את החומש, שהיה כתוב מדוע לא ירדתם לדבר בעבדי משה. הוא לא הבין מה הקשר, עד שהוא נזכר שהיה בלוויה של רבי מוישה פיינשטיין, ואז הוא חשב לעצמו, למה עושים בפורים? הוא אמר למישהו, פורים היום, מה עושים כזה לוויה גדולה? הלך ולקח 10 אנשים לציון של רבי מוישה פיינשטיין, ביקש מחילה, וככה עבר נופל. כמה צריך להיזהר בביזוי תלמיד חכם. יש איגרת שכותב רב מרדכי מאושמונה, הוא היה צדיק מאוד מאוד גדול, שפעם אחת הגיע אליו, בליל ראש השנה הגיע אליו אדם לבוש לבנים כולו הדר, עם 3 דיינים ומסתכל עליו. טוב, אחרי זה עוד פעם ביום כיפורים, ואחרי זה בשמיני עצרת. עד שהוא נעזר עוז בשמיני עצרת ואמר, בזכות כל התנאים והמורים שלמדתי, אני מצווה עליך על הלבוש לבנים להגיד לי מה אתה רוצה, אני לא מבין, כבר 3 פעמים הגעת. אומר לו, תדע לך, אני אמרתי בלב. לפני 300 שנה, כך הוא מספר, היה יהודי שסתר לי בלחי ונשרף כל העיר, ואתה נכד של אותו יהודי שסתר לי, לכן אתה צריך ללכת לשנן בעל פה את כל על השו"ת מרי ברלב ולתת כסף להוציא את הספרים שלי על הש"ס, ככה ימחל. 300 שנה אחרי זה, ובגלל שהוא נתן סתירה, ככה זה היה נראה. כמה צריך להיזהר בעניין הזה של ביזוי תלמיד חכם. הבאר מים חיים כותב, שלמה אנחנו רואים שדווקא את הפרשת בעלותך, זה היה פרשת שלח דווקא אחרי שדיברו על מרים, למה לא הקדימו את זה? כי כביכול הקדוש ברוך הוא אמר שעד שלא היה את מרים והם לא ראו, אז לא היה להם בחירה. אבל אחרי שהם ראו מה קרה למרים ואז הם לא שמעו, אז היו יכול לתבוע אותם. ולפני זה הוא לא יכול לתבוע אותם. ומה היה לשון הרע שלהם? הרי הם טענו שזכרנו את הדגה ואת מה שהיה לנו במצרים. מה היה לך במצרים? אתה עכשיו במדבר. מי המדבר? ללכת לארץ ישראל זה שמיים וארץ, זה הכי כיף שיש. אבל לא, זכרנו את הדגה, הלו. זכרת מה? היה לך שמה? מה היה לך במצרים? כל הזמן אתה מתלונן, מה היה לך במצרים? היה לך עבודת פרח, היה לך שום דבר. אכלת דגים סרוחים, ככה כתוב, והיה להם נש שלא התקלקל להם הבטן. כמו שהרב מקלוזמוק פעם סיפר שהוא היה בשואה, פעם אחת הוא קיבל חור באמצע, התחיל לרדת לו דם בווריד, והוא שם כמה עלים, חבש אותם, ותוך יומיים התרפא לו כל החתך. אומר, היום לא יכל להיות, אבל הקדוש ברוך הוא החליט שהוא יחיה, אז עזר כמה עלים האלה. ולכן הוא קיבל על עצמו שהוא יעשה בית רפואה, שכל האנשים שנמצאים, הרופאים שם, יתפללו לפני הרפואה, ועשה את בית חולים יוניאל. אבל אנחנו רואים כמה צריך בן אדם, מה שהוא מחליט לראות, או משהו, אתה שכחת לפני יומיים איך היית נראה, איך היית במדבר, איך היית במצרים. לא, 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 לא. כשבן אדם מתלונן, פתאום הוא לא זוכר, הכל בסדר, הוא רואה רק את החצי כוס הלא מלאה. ככה הם אומרים. ראיתם את הארץ. זה נקרא ענווה. אומר החתם סופר, שאם יש ענווה, מה זה ראיתם את הארץ? מה היא? הארץ זה מלשון ענווה. אם אתה בשפלות, האם צדיק יש בעץ או עין, או אם מרגיש את עצמו בחינת עין, שהוא כביכול משפיל את עצמו. בגאווה ובכעס אדם מפסיד את הכל. מספרים, ככה שמעתי, שהיה פעם אחת גנרל אחד שרצה ללכת לצרפת, הוא היה באמריקה, והוא היה חייב להגיע, היה שם קונצרט, משהו דרמטי, משהו מאוד יפה, הוא החליט שהוא נוסע. הוא הגיע, וברשימת הנוסעים לא היה לו מקום. אז הוא הלך, לקח מרשימת הנוסעים, העיף מישהו ושם את עצמו. הוא מגיע לצרפת, מחכה לקונצרט, אין קונצרט, מה קרה? אומרים, אל תשאל, היה איזה גנרל שהחליט שהוא רוצה לנסוע, העיף את המנצח ואין. הוא תובע את זה וזה, מה ירוויח? לא ירוויח כלום. ככה נראה אדם כעסן. הוא כועס, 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 אבל מה קורה בסוף? כלום, שום דבר אתה לא מקבל. המילה שכתוב בתורה, אפס עם קיהו, מה זה אפס? המילה אפס זה מגיע מאדם שאין לו ביטחון. אין לי כלום מה לעשות. אל תגיד אפס, תגיד אני לא יודע, תגיד אני לא אסתדר, מה אני אעשה? מספרים שהיה יהודי אחד, שמעתי את הסיפור הזה מיהודי שנסע לאוסטרליה, לרב מייזלי ששם הקהילה שיכולה לעזור לו בלאסוף כספים. ושהוא הגיע למסוע שבדקו את הנעליים, הוא שם את הנעליים שלו, אבל כשהוא יצא כנראה מישהו לקח לו את הנעליים, ויצא לו נעליים שהיה להם צלב. והוא לא רצה ללבוש את זה, אבל הוא לא רצה לספר שזה צלב כדי לא להעליב את הגויים. אז הוא אמר להם, אני לא לובש, הוא התחיל ללכת ככה עם גרביים לתוך המטוס. אמרו לו, מה זה? הוא אמר לו, תקשיב, אני לא רוצה ללכת עם נעליים שלא שלי. אני לא גנב. זה היה קידוש השם גדול, וכל הדיילים דיברו על זה, וכל המטוס, וזה, זה היה דרמה גדולה. שם במטוס ישב אחד שהוא היה עשיר מאוד מאוד גדול, גוי. שאל אותו, תגיד לי, מה הסיפור? ככה אני מתפעל, מה אתה עושה באוסטרליה? אמר לו, אני נוסע לאסוף כסף. אמר לו, כמה אתה צריך? אמר לו, 25,000 דולר. הוציא צ'ק ועשה צלמים ותמונות, ונתן לו את הצ'ק. אז הוא הגיע לישון את הרב אלישיב, והאם מותר לו לקחת את זה?
הרי כתוב בהלכה בקנ"ב ביאור ידעה, שאסור לקחת, במבט י"א, שאסור לקחת צדקה מגויים. אז האם מותר לו? לא. אומר, בגלל שעשה תמונה, אז עשה בשביל פרסום עצמו, לכן מותר לך. אבל האם הוא חשב שהוא יקבל את זה דרך הנעליים? לא. אבל היה לו אמונה וביטחון הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא גם סידר לו את הדרך. לא שאנחנו מחליטים. כמו שאומרים, שהיה פעם אחד שהתחתן עם עם הארץ, הוא היה תלמיד חכם גדול. והוא התחייב לתת לו קסט. קסט זה אומר לתת לו אוכל ל10 שנים. שהוא לא יצטרך לדאוג לאוכל. טוב? ואז הוא פתאום שומע בפרשת שלח, עברה 10 ימים כבר מהחתונה, והוא שומע איך שאומרים יום לשנה, שהמרגלים היו כנגד כל יום שהם היו, אז היה להם שנה, לכן 40 יום, כנגד זה היה 40 שנה במדבר. אז הוא אומר לחתן שלו יום לשנה, עבר כבר 10 ימים, יאללה תפאדל, לא צריך לך לאכול שום דבר. הוא אומר לו כן, כתוב בגמרא, ש10 שנים בן אדם נשוי לאישה, והוא לא נולד להם ילדים, צריך להתגרש. אז עבר 10 שנים, אז תן לי להתגרש. אומר, עזוב, בוא נשאיר את 10 שנים שלך, בוא נשאיר את 10 שנים שלי ושלום. מה המשל למה הדבר דומה? פעם אחת הרב עם הגשם אומר, היה אם בן אדם, וכן היינו ביניהם, מה הכוונה שכל הזמן אני מסתכל מה הוא אומר עליי, מה הוא אומר עליי, אני לא מסתכל על עצמי. היה פעם אחת בבדואים, היה ראש שבט, קראו לו אבו מבחוח, היה ידוע. אבו מבחוח הזה היה, יש לו חוש מיוחד לדעת מה יהיה, אם יהיה חורף גשום או לא, היה לוקח את החול, מריח וזה, היה לפי זה מחליט. טוב? אבו מבחוח, כולם מגיעים, הוא מריח את החול, אומר הולך להיות חורף גשום מאוד. טוב, כולם עוסקים עצים. עובר עוד חודש, הוא מבחוח, הלו, מה קורה? בודק, הולך להיות גשם. ככה איזה 3 חודשים, 4 חודשים, וכלום, שום חורף, שום דבר. בקיצור, אבו מבחוח הזה, שהיה מטאורולוג גדול, היה כל פעם הולך לטלפון ציבורי בשקט, היה מתקשר לשירות המטאורולוגי, הוא אמר, תגידו לי, מה הולך להיות? טוב, ככה חודשיים, כל פעם, והם היו אומרים לו שהולך להיות גשם. אחרי 4 חודשים הוא אומר, תגיד לי, מה הסיפור? זה לא יכול להיות כל כך הרבה זמן. איך יכול להיות שאין גשם? הוא אומר, תקשיב, חייב להיות גשם. מאיפה אתם יודעים? יש לנו ידיעה, יש לנו ידיעה מוצקה. מאיפה אתם יודעים? אנחנו לא יודעים למה, אבל אנחנו שומעים שהבדואים אוספים עצים, חייב להיות שהולך להיות חורף קשור. ככה זה נראה שכל אחד עושה בגלל שההוא אמר, ההוא אמר. כידוע שבהמה שנופלת מהגג, היא טרפה. איך אני יודע שהיא לא טרפה? אם היא שוחה בים, אז זה סימן שהיא לא טרפה, כי יש לה כוח לשחות. אבל רק אם היא שוחה נגד הזרם. אם היא שוחה עם הזרם, זה אפילו אדם שמת יכול לשחות עם הזרם. מתי שאתה שוחה נגד הזרם, סימן שאתה לא טרפה. אם אתה עושה רק מה שאתה צריך לעשות, מה שהשם רוצה ממך, כי זה מה שאתה צריך לעשות, אז זה סימן שאתה טרפה, שאתה לא טרפה. אבל אם לא, אתה טרפה. כדוע שיש מחלוקת בין הרמ"ק לבני יששכר. האם י"ג מידות שכתוב, זה מספיק שבן אדם אומר אותם, או שצריך ליישם אותם? הרמ"ק אומר, כסדר שאתה עושה לפניי, זה הכוונה י"ג מידות שאתה תעשה את זה, רק אם אתה באמת תהיה רחום. מה הוא רחום, אף אתה תהיה רחום. מה הוא חנון, אף אתה תהיה חנון. אבל אם אתה סתם אומר כלי כפיים אתה, ואתה לא עושה את הפעולות שצריך לעשות אותם להידמות לבורא, אז לא. אבל בני יששכר אומר לא, מידת כל בן אדם לא יכול להידמות לבורא, אז לכן זה מספיק, שהוא רק אומר את זה, זה מספיק שזה נקרא. הוא אומר, בפרשת שלח, היה מחלוקת, אבל בפרשת שלח גילו שזה מספיק להגיד. כשהמרגלים ראו מה קרה רק מזה שהם דיברו, אז הם אמרו, השם, אמרת את ג' לידות של משה רבנו אמר, בגלל שהוא ראה שמספיק כוח הדיבור, כמה גדול מוח הדיבור. ובמרגלים אנחנו רואים את העניין הזה, שבן אדם רואה מה שהוא רוצה לראות. הרי הם יכלו לראות את הכל בסדר, שהארץ כטובה והכל זה, אבל הם החליטו לראות שזה לא טוב. ולכן בעניין שלנו זה בעניין החלה שכתוב על הפרשת חלה. בפרשת חלה כתוב שמי שלא מפריש חלה, אומר המדרש בפרשה שלנו, הפרשתם מתרומת הארץ, זה כוונה אדם שעובד עבודה זרה. מה הקשר בין חלה לעבודה זרה? עד כדי כך שזה מצוות חלה, גימטריית אריאל. הגמרא אומר בשבת למד א' ששלוש דברים אישה מתה בשעת מלידתה. על לידה, חלה והדלקת הנר. מה זה חלה? ולמה אישה דווקא צריכה לעשות את זה? אומר המדרש, הגמרא גם אומרת, היא לקטה בחלתו של עולם, היא קרמה לחלתו של עולם, לאדם הראשון, שהוא יעשה חטא, אז לכן היא צריכה לתקן את זה. מה היה האדם הראשון? היא אמרה לאדם הראשון, אתה צריך ללכת ולטום מאדם הראשון. מה זה יקרה חלתו של עולם? הקדוש ברוך הוא לקח את כל העולם, ועשה עפר שקיבץ מכל קבצות העולם, וגיבל אותם כמו חלה, ומזה הוא הפריש את האדם. והחטא של האדם היה שהוא רוצה לעשות מה שהוא רוצה. הגמרא מספרת בסנהדרין ק"ב, שהיו דנים בכל 5 מלכים, האם הם צריכים לקבל גן עדן או לא צריכים לקבל גן עדן. ואמרו לך, מחר נדון בחברינו. הגיע מנשה בחלום לאותו המורה, ואמר לו, למה אתה קורא לי חברינו? למה הוא לא חשב שיהיה רבם? כי לא יכול להיות, כי זה חבר לאיש משחית, זה לא יכול להיות שזה רב. אמר לו, אני חבר שלך?
אם ככה תגיד לי מאיפה בוצעים את הפרוסה והמוציא. אמר לו אני לא יודע, אז הוא אומר אז מה אתה קורא לחבר שלך? אז אמר לו אז תגיד לי, אתה אומר מאיפה שקרים בישולי, מאיפה שהבישול שלו טוב. למחר הוא אמר בוא נדון במנשה רבינו. מה היה הדבר? אז אנחנו רואים הלאה, שזה דומה, אז הוא שאל אותו, ככה אומרת הגמרא, איך עבדת עבודה זרה אם ככה אתה יודע את כל הידיעות האלה? הוא אומר אם אתה יודע מה היה היצר של עבודה זרה, אז היית רץ, לוקח את הגלימה ורץ אחריה, כי היצר היה גדול מאוד עד שהגמרא מספרת בסנהדרין ס"ט ויומן ס"ד, שכדי לבטל את זה, אז עשו צום של 3 ימים ו3 לילות, ואז הגיע האש של אש, שזה היה עבודה זרה, והרגו אותו. אז אם ככה גם אתה היית עושה עבודה זרה. אז רואים שיש קשר בין הלחם לעבודה זרה. הדבר היחיד בכל ברכה, יש 9 אותיות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. 9. המוציא זה היחיד שיש בו 10. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. 10. למה? כנגד 10 פעולות שאדם צריך לעשות, וכנגד 10 אצבעות שבזה הוא אוחז את הלחם. 10 פעולות שאדם צריך. לקצור, לדוש, לקחת לברור את זה, ואחרי זה להפרות ולטחון ואת כל הדברים האלה. למה? כשבן אדם עושה איזו פעולה אחרת שלא קשורה אליו, הוא כותב פרי או משהו כזה, אז הוא יכול לחשוב זה הקדוש ברוך הוא עשה. אבל אם בן אדם טוחן ולש ואופה, אז הוא אומר, אני עשיתי. אתה עשית, קח את 10 ידיים שלך, שים על זה, ותדע שאתה שום דבר אפס אפסים. אפס אפסים. לכן חלה זה מי שאדם שחושב שהוא עשה משהו, הוא שווה משהו, זה עבודה זרה. תדע שכל מה שיש לך בעולם זה רק מהקדוש ברוך הוא. השם ייתן לנו שנדע שכל מה שיש לנו קדוש ברוך הוא לנו סייעתא דשמיא והרבה טוב וסייעתא דשמיא ושבת שלום.